היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? היום אני רוצה לעשות אתגר, נסו לא להגיד וואו. כרגיל, לא רק אני מנסה, גם אתם מנסים. ובואו נראה מי יצליח אף פעם לא להגיד מילים וואי, וואו, אימאלה. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. וכרגיל, תגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. כאן למעלה יש לכם קישור לערוץ הראשי שלי, גם תראו את הסרטון החדש, ועכשיו בואו נתחיל. מה זה? זאת מגלשת מים? לא, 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 אני לא אגיד את המילה. אני כל כך, כל כך רוצה לגלוש כאן. מעניין, איפה זה? אבטיח בגריסה. אני ממש אוהבת סרטונים עם גריסה. ראיתם? לא נפתח לו המצנח. אני מאוד מקווה שזה היה מתוכנן, ושהוא יודע מה לעשות עם זה. כי אם לא, זאת הייתה הצניחה האחרונה שלו. הולוגרמה? הולוגרמה של אוכל? ממש אהבתי. הלוואי שיהיו הולוגרמות בכל מסעדות. ממש מגניב. והעוף נראה כל כך טעים. איך זה יכול לזוז? זה לא יכול לזוז. אומייגאד. הבנתי, הבנתי. זה שור של אור. נראה מהמם. ממש מגניב. ענבים בשעבה? למה הם עשו את זה? אוקיי. מה קרה פה? לאן הוא רץ? לא, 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 לא. הייתי בטוחה שהוא ייפול. כל הכבוד לו. זה ג'לי? בסדר. איזה ציור מושלם. וואו, ממש מספק להסתכל על זה. אמרתי את המילה אסורה, לא שמתי לב. זה פורטרט, אוקיי. איזה קטע, תראו, זה פורטרט לת מימד? איזה רעיון מגניב. למה זה נראה כל כך מגעיל? בסדר. וככה נראית כל בריכה בקיץ בארץ. כולם עומדים בה כמו נקניקיות ואי אפשר לשחות. אבל רגע, רק תסתכלו על הגל. ונראה לי שכבר ראינו אותו. זה אותו בן אדם שקפץ מהגשר. באמת, כל הכבוד לו. אבל רק תחשבו עד כמה הוא צריך להיות מרוכז. כי אם הוא יצא מהריכוז הוא יכול ליפול ולשבור את כל העצמות. אבל רואים שזאת לא הפעם הראשונה שהוא עושה את זה. ואת הדבר הזה ראיתי פעם. יש למישהו מושג מה זה? זה ארנק. עכשיו תראו. והוא נראה כל כך אמיתי. כאילו פותחים לו את הפה ושמים בו מטבעות. זה נראה ממש קריפי. כאילו זה אשכרה פה של בן אדם אמיתי. עם זקן ושיניים. ומה יש לנו כאן? כמה אותיות יש כאן? איך הוא מצליח לקרוא את המילה הזאת? וואו, וזה עוד לא נגמר. אני בשוק. ויש למישהו מושג מה זה? כל כך יפה. מהמם, פשוט מהמם. וזה סרטוני אנימציה, אני מכירה את זה. ומה יהיה כשהוא יגיע לשחור? ואת זה אף פעם לא ראיתי. ומעניין, איך עושים את זה? ואיפה משיגים דפים כאלו? כי אני רוצה בעצמי לשחק איתם. וגם שמעתי שחתולים ממש אוהבים להסתכל על האנימציה הזאת. בקיצור, חייבת להשיג אותם איפשהו. מה זה אנדרסי קינטיק? אבל מה זה משנה? כי רק תסתכלו על היופי הזה. זה נראה כמו הר געש עם בורות צבעוניות. וזה צמיגים כחולים שקופצים ועולים. איפה הם עולים? למכונה?
הבנתי, זה בטח סרטון ברברס. כי זה לא יכול להיות, נכון? וזה דבש? עד היום ראיתי רק סרטונים מספקים עם דבש, אבל הסרטון הזה לא מספק בכלל. להפך, הוא נראה די מגעיל. לא אהבתי, בכלל לא אהבתי. הכיסא עכשיו ייפול. זה לא נפה. אמרתי שהוא ייפול. כי זה הגיוני, איך הוא יכול לעמוד על בקבוק? כל הכבוד לה. איך החישוקים האלו לא שוברים לה את עמוד השגרה? איזו מיומנות. מגניב. ראיתי סרטונים כאלו. וזה תמיד נראה ממש מפחיד. וזה רימון עם משן צבעוני, נכון, זה בצבע ירוק. יש למישהו מושג איפה משיגים אותם? כי חיפשתי אותם בארץ, רציתי להשתמש ברימון כזה לצילומים. כי תסכימו איתי, זה נראה מטורף. אבל לא ראיתי אותם בשום מקום. באמת, אם יש למישהו מושג איפה אפשר לקנות אותם, תכתיבו למטה. אתם מאוד תעזרו לי. מה הוא עושה? מה הוא מסרטט כאן? זה יציור או... אוקיי, בואו נראה. עכשיו הוא מוסיף לפה סולם. בסדר. הבנתי, זה ציור תלת מימד. ככה עושים אותם. קודם כל מסרטטים קווים כדי לשמור על פרספקטיבה, ואז כבר אפשר לצייר את הנפח. אני חייבת בעצמי לנסות לצייר משהו כזה. זה ופל בלגי עם גלידה ושוקולד. אחד הדברים הכי טעימים שראיתי. מגניב. ממש מגניב. איך הוא עשה את זה אבל? זאת פחית עם חול או עם מים? ורק תסתכלו על הספירלה המושלמת הזאת. מעניין, זה עץ או חרסית. ואיזה צבע בהיר, כתום וכחול. נראה פשוט מהמם. בטח ממש כיף לצייר על טאבלט. ואיזה פרח מושלם. הוא מצייר רק משהו אחד, וזה מופיע על כל העלים. אני מכירה את הדברים האלו, אני כל כך אוהבת אותם. כי זה תמיד נראה נפלא. באמת, אם הייתי רואה דבר כזה במוזיאון, הייתי פשוט עומדת שם ומסתכלת עליו במשך כמה שעות. מה הוא שם לפה? זה תה? לא, רק תראו, איך זה יכול להיות? נראה לי שמשהו לא בסדר עם המטוס הזה. לא, באמת, הוא עכשיו התפרק. איזה כיף שאני לא טסה בו. שיחים? אוקיי. ככה עושים את זה? לא ידעתי שיש מכונה מיוחדת לשיחים שעושה אותם בצורות שונות. חשבתי שגננים בעצמם עושים את זה, ותמיד חשבתי איך הם מצליחים לעשות את הצורות המושלמות האלו. עכשיו הבנתי איך. ספיידרמן? הוא עכשיו ישרוף אותו, מה הוא עושה? איפה נעלמה המסכה? איזה קטע? מה זה הצבעים האלו בכלל? איפה משיגים אותם? ופה בתחילת הסרטון בכלל לא רואים שמתחת למסכה יש פנים. כל הכבוד לצייר. חבל שאני לא יודעת לצייר. כן, סיפרתי לכם, אני ממש גרועה בזה. אני מצליחה לצייר רק מפלצות. אפילו כשאני לא מתכננת לצייר אותן. אומייגאד, מה יכול להיות יותר נעים מלעבוד עם חרסית? אני כל כך נהנית לראות את הסרטונים האלו. וגם אני אוהבת כשעובדים עם עץ. לדעתי זה לא פחות מספק. ספל? זה בטח צבע שמגיב לחום. נכון, נכון. וראיתם, יש לו אותו גוון כמו לספל. כחול עשיר כזה. איזה אופנוע מוזר, מה זה הדבר הזה שמלמעלה הבנתי? מה הוא חושב, שהוא אקרובט? מעניין, הוא עשה אותו בעצמו. עגלה חשמלית? יפה. זה פתרון טוב, במיוחד אם אתם עובדים עם עגלה. באמת נראה ממש נוח. ונראה לי שאני יודעת מה זה, תראו, עכשיו זה ייעלם לגמרי. כן, אמרתי לכם, לא רואים קו חיבור בכלל. Happy birthday to you. איזו אשליה יפה, תלת מימד. חבר'ה,
חשבתי שזאת קובייה שמרחפת מעל הדף. מגניב. ותקשיבו, אפשר לנסות לעשות דבר כזה בבית. כן, אני כבר יודעת מה אני הולכת לעשות בערב. זה מחסן? מה קורה כאן? כל הקרטונים נפלו. לא. תראו, לכל אחד מהם יש מצנח. אוקיי. וזה פסל מכפות? לא, זה לא כפות. אבל דומה. אבל נכון, הדבר הזה ממש מאפנט. אני לא יכולה להפסיק להסתכל על הספירלה הזאת. אין לי מושג כמה פעמים נכשלתי באתגר. לא נראה לי שיותר מדי, כי ניסיתי להחזיק את עצמי בידיים ולא לשכוח שלא צריך להגיד את המילים האסורות. ומה איתכן? יש מישהו שהצליח אף פעם לא להגיד את המילה האסורה? תכתבו למטה. וגם תירשמו לשני ערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!